הוא מחזיר פיגמנטציה בשיער. זאת אומרת, יש לכם שיער לבן, אתם לוקחים 7 כדורים, כל יום כדור אחרי שבוע ימים, כל השיער שלכם חוזר כאילו הייתם בני גיל 18. שחור, חום, ירוק, איך שאתם הייתם פעם. הפיגמנטציה חוזרת לשיער. מה קרה? למה זה חוזר השיער? למה לא רוצים לקרוא את זה פה? כי אני משנה את האבולוציה של אותו בן אדם. מה פרוש משנה אותו? אני משדר למוח הפוך ממה שמותר לו. כי אם תעשה את זה ממינונים קטנים, אל תיתן לגוף שלך להזדקן, הוא לא יהיה חמוץ. מה אומר חמוץ? מה זה חמוץ? שמתי לו חומרים שיחמיצו אותו. אני שם שם לימון, דברים חמוצים, אני שם שם חומץ שמחמיץ, אני הרגתי לו את הוויטמינים. באותו רגע אין. כל דבר כבוש חמוץ, הוא אין לו ויטמינים. אתה פשוט אוכל דבר, אבל אין בו ויטמינים יותר. דג מלוח הוא לא בריא. זה פשוט דג רקוב. זה טעים לפה, בטח זה טעים. הרבה דברים הם טעימים. ביסלי זה בריא. זה לא בריא הדברים האלה. כל הדברים האלה הם טעימים לפה, אבל לא בריאים לגוף. ירקות זה מזין את הגוף. בשר זה בריא לגוף, כן. אתם יודעים שחלבי לא בריא לגוף של האדם? זה שקר, משכנעים אותנו שחלבי בריא לגוף. בטח, חלב צאן הוא בריא. כן, זה שונה. שונה ב100%. אבל חלב בקר, מה שאנחנו אוכלים פה גבינה, לבן וכל הדברים, 90% זה מים, 99%. זה הכל חומרים. ובגלל זה גם כן אנחנו רואים הרבה מאוד אנשים שיש להם לאכות ולא יאכלו חלבי, אין להם יותר לאכות. כי הגוף לא מעכל את החלבי כמעט. הוא לא מעכל אותו. הוא לא בריא. זה שמה שטעים זה לא אומר שזה בריא. שוקולד הוא טעים, אבל הוא לא בריא. זה סם. עכשיו, אז אנחנו אמרנו חומצה פנטוטנית, שזה נקרא בשפה מקצועית ויטמין B5. מה הוא עושה? היא טובה מאוד למנוע סימני הזדקנות, כגון שלא יהיה קמטים, שיער שיבה, התקרחות ופגעי עור. החומצה הזאת גורמת, מזהה אצל הבן אדם עצמו, יש לו לחץ נפשי כמחלה, ומחסלת אותו אם האדם לא יש לו את זה מספיק. אם האדם יש לו B5 מספיק, בדרך כלל רוב אנשים עם בעיות נפש חסר להם B5. בעברית אין לו B5. בעברית הבן אדם הזה אין לו אגו, כי המוח שלו, הוא מרגיש כבר גמרנו, הוא לא יכול להפעיל את המוח. אדם שמוח צלול יש לו B5 גבוה. זאת אומרת ש-B5 יש בזה הרבה מאוד. לכן לחץ, מתח, דאגות יביאו לירידה ברמת החומצה הפנטוטנית בשפה המקצועית. ברגע שזה יורד, פעילות יותר את הכליה יורדת, וזה גורם שהחומצה של הקורטיזון של הגוף יורדת. ומה הם עושים הרופאים? שיש בעיות, הם נותנים לך קורטיזון מבחוץ. במקום לתקן לך את הפנים, נותנים לך את זה מבחוץ. למה? יותר קל להם להשתיק לך את זה. ובתוך התרופות הפסיכיאטריות יש הרבה קורטיזון, שזה גורם שיש לך עוד ועוד, ואז יש להם עבודה למפעלים לייצר עוד כדורים. רוב הכדורים הפסיכיאטרים מכינים קורטיזון, ואז זה גורם שהמוח שלך לא יכול להפעיל את ה-B5, קטניה מכור לכדורים, ואז פתאום אתה צריך את הקורטיזון הזה שישתיק לך את המוח. אבל אם אני אעלה לו את ה-B5, אני אתן לו שהמוח יהיה בריא, הוא לא יצטרך דברים אחרים. זאת אומרת שיש פה דברים שיכולים לעזור. חוסר בוויטמין זה עלול לגרום בדרך כלל לדיכאון נפשי. ומה הסימנים? אחד הדברים, אור יבש ומחוספס. אם אדם יש לו אור יבש
במקומות מסוימים בגוף. כפות רגליים, זה מרבה הרבה מאוד. אם האדם יש לו אור יבש בכפות רגליים, הפרעות עיכול, ירידה בפעילות יותר את הכליה, או מחלות עור למיניהם, או דלקת פרקים שיגרונית, זה סימנים, ואני לא מדבר לכם עוד סימנים הרבה יותר מורחבים. כמה, אם אדם יש לו מזה, כמה מיליגרם, פשוט כל זה נעלם. אתם יודעים כמה אדם צריך? לא הרבה, קצת. 6 מיליגרם ביום של ויטמין B5. 6 מיליגרם. כל זה נעלם לאדם רגיל. מה הסימפטומים שמעידים שחסר חומצה הזאת של ויטמין B5? אלרגיות. אם אדם יש לו אלרגיות, זה סימן הראשון. כאבי גרון מדי פעם, זה 2. סחרחורות, 3. לחץ דם נמוך, זה 4. בעיות עיכול עם הקיבה, זה 5. חומציות גבוהה בשתן, זה סימן מאוד מאוד שהוויטמין B5, אבל האדם אין לו ריכוז, קשה לו להתרכז בלימודים, הוא מרגיש שהוא נרדם כל הזמן, הוא מרגיש, לא יודע מה. אז B5, כאבי פרקים, כל פעם כואב לי פה, כואב לי שם. מחלקת שיגרון, אתם יודעים מה זה שיגרון? כאבים. הוא מרגיש כאבים פתאום, הוא רק עייף, רוצה לישון, הוא מרגיש כאבים, הוא לא יודע, הכל כואב לו פתאום. כבד שומני, חולשת שרירים, ולפעמים דופק בלתי סדיר. ויטמין B5, 6 מיליגרם ביום, כל הדברים האלה נעלמו. אם הולך אותם חודש ימים, תנסו באדם לא נורמלי. תנו לו את זה, אתם לא תאמינו, הוא יהיה סופר נורמלי, הוא יעשה אותך לא נורמלי. כי הוא יהיה בריא ואתה תהיה לא נורמלי, גם אתה צריך לקחת את זה. בדרך כלל לא מופיעים הסימנים האלה ביחד. לכן, במידה וגילינו סימן אחד ויותר מן הסימפטומים שדיברנו, ייתכן שהסיבה היא מחסור בחומצה פנטוטנית, שזה נקרא B5. איפה זה נמצא החומצה הזאת? באיזה מזונות? שנמצא 100 גרם לפחות. שמרי בירה, אפשר לקרוא כדורי שמרי בירה. שמרי בירה 11 מיליגרם, בכבד בקר בלבד 8 מיליגרם ל-100 גרם, ביצים 1.05, באבוקדו 1.3, בשר בקר 1.1, עוף בקושי 1, ברוקולי 0.8, דגים 0.7, פולי סויה 0.5, חלב 0.4, שקדים 0.3, אורז מלא מבושל 0.3. ושוב, כל הדברים האלה תלוי בגידולי קרקע. אתה יכול להיכנס. קודם כל תלוי בגידולי קרקע, תלוי במשפחה, תלוי בנפש של האדם, תלוי איפה הבן אדם נולד, תלוי מי הוא. היום אני רוצה להגיד משהו אחרון לחומצה האחרונה, שזה פרה אמינו בנזואית, שזה נקרא פאבה. מי שלומד, וזה גם כשוב שייך לויטמין B. על הדברים האלה צריך ללמוד את זה בעל פה. זה יוצר חומצה פולית במעיים, וטוב למניעת התפתחות חיידקים, ומחזקת את השרירים של האדם, ועוזרת לתפקוד של בלוטות התריס של האדם. פאבה מועילה גם במקרה הזדקנות.